אנחנו מכירים אותו כמנצח הגדול באח הגדול. הוא נולד וגדל באילת. בנם של שלמה ותמר, אח גדול לשלושה אחים. כשהיה בן שש, הוריו חזרו בתשובה, ומאז הוא מנהל אורח חיים דתי, גם אם בגיל 16 הפסיק לחבוש כיפה. החלום הגדול שלו היה להיות לוחם בשייטת, אבל מחלת עיניים נדירה שינתה אצלו הכל. כיום הוא מתגורר בהרצליה, מרצה ויזם. ערב טוב, אביחי יוחנה, מה נשמע? ערב טוב, עדן, מה קורה? אני בסדר גמור, מה איתך? בסדר גמור. אז לא קיבלת להיות לוחם בשייטת, אבל אתה באופן כללי לוחם בחיים, לוחם בחיים האמיתיים. לוחם בצבא השם. כולנו בצבא השם. אבל באמת עברת לא מעט קרבות בדרך. כן, האמת שכן. לדעתך ניצחת? לדעתי אני בדרך. בדרך לניצחון? לניצחון, כן. בדיוק דיברנו על זה ככה כמה דקות, על העניין הזה של הדרך, ואמרת שאתה דווקא אוהב את הדרך, ואני כזאת תהיה משימתית ומטרתית, שאמרתי, אני כבר הייתי מעדיפה להגיע. להגיע, להגיע. אבל אתה מרגיש שזה הגישה שלך? כן, אני מרגיש שהעניין הוא הדרך. כל העניין הוא הדרך. כי בסוף שאנחנו נגיע לנקודה הזו, על מה נסתכל? על הדרך. והיא בעצם זו שתיתן לנו את הסיפוק. ואת ההרגשה, כאילו, כי אם לא הייתה הדרך, אז המטרה הסופית היא גם ככה לא חשובה. דרך אגב, אם כבר אנחנו מדברים, שתנו הרי בנו ממקום של קבלה, יש הרי את העין לא ראתה. כאילו, יש מקום שכבר העין לא, לא, אין לה רשות לראות, כאילו. אז זה מצחיק גם לגביי, כאילו. כן, חשבתי על זה. בוא נדבר באמת על העיניים שלך. בגיל 18, אתה צריך להתמודד עם ידיעה שיש לך מחלה מאוד מאוד נדירה, ובאמת... כל הדבר הזה שפתאום, קודם כל אתה מבין שאתה, מבין שאתה לא הולך לתלוחם בשייטת, זאת מחלה שמובילה לעיוורון, אתה בעצם נחשב עיוור. כן. איך מתמודדים בכלל עם הדבר הזה? קודם כל, שגילו לי את זה בגיל 17 וחצי, הייתי פה בירושלים, שזה קטע, בשערי צדק. שם היה ההבחנה הראשונית, הלכתי לעשות לייזר כדי להתקבל לצבא, היה לי מספר 4 ו-4, אז כאילו עוד קצת סעיף ראייה. אז עדיף כבר להוריד את המשקפיים, זה מה שהלכתי לעשות. ואז שמגלים לי את זה, אז אני זוכר שבהתחלה הגבתי בהומור שלי, בציניות גם לא הרגשתי, כי ראיתי עדיין טוב. אני מרגיש שאני רואה טוב, אז כמו שאומרים לך, יש לך משהו, אבל אני לא יודע מה יש לי, כאילו, אני רואה טוב, אני לא יודע על מה אתם מדברים. ואני ואתם כנראה לא על אותו גל. והדבר הראשון שאמרתי לרופא עיניים אותו פעם, אז טייס אני לא יהיה. אז הוא כאילו, בציניות הרפואית שלו אמר לי, חוש הומור יעזור לך בחיים, לא הולכים להיות קלים. ככה הוא אמר לך? כן. אוי ואבוי. כן, כן, אני לא אשכח את המשפט הזה, שחוש הומור יעזור לך בחיים, לא הולכים להיות קלים. יואו. אבל זה הגיוני, כי הוא יודע שאתה הולך להתעבר, הוא מכין אותך למה שהולך לבוא. אבל איך מתמודדים עם זה? אז זהו. קודם כל היה לי כעס עצום, כעס עצום. אחד על ההורים שלי, שהם לא אשמים, אבל הכעס כלפם היה כאילו חינכתם אותי בדרך כל כך, נגיד איזה... קפדנית, כאילו מהחינוך כזה, תורני, מאוד מאוד דתי, גם לעומת הסביבה שלי, כאילו. אני גדלתי בחינוך דתי יחסית מאוד, לעומת הכיתה שלי אפילו, החברים שלי. היית בחינוך ממלכתי דתי, ואתה היית בבית הרבה יותר חזק. ואני הייתי בבית שכאילו זה... חסידות. בדיוק, חסידות, שזה אני מעבר. ומאוד כעסתי, ומאוד כעסתי על הקדוש ברוך. כי בכיתה ט' הייתי בישיבה, בכיתה י' העיפו אותי מהישיבה, עברתי לתיכון. ובשלוש שנים האלה בתיכון, כל ימי הולדת היו בימי שישי, וכל הזמן היה בנות, וכאילו היה תרבות חילונית, כאילו. ואני זוכר שגם בתיכון הייתי מפספס ימי הולדת, הייתי מפספס הכל, כי הייתי שומר שבת, והייתי מניח תפילין כל בוקר, ושום דבר לא שיניתי מהאורח החיים שלי, הגעתי מאוד מאוד... חזק. תורני ודתי כזה לתיכון, ונשארתי שם עם זה. ואז כאילו זה קרה לי בגיל 18, הסתכלתי עליו ואמרתי לו, אני כאילו, מכל הילדים שלך כאילו, חסר אנשים רעים לתת להם את זה. כולנו נופלים במקום הזה שהקדוש ברוך הוא עובד אצלנו, סליחה, מגיע לי, אני עשיתי ככה וככה וככה, איפה השכר שלי? בדיוק, אבל למה? כי גידלו אותי על שכר ועונש. ברור. גידלו אותי, אז יש תשמור שבת, יהיה לך טוב בחיים. גידלו אותי, אז יש תניח תפילין, לא יקרה לך כלום. ובאמת זה יצר אצלי מין משבר. משבר אמוני. לא הצלחתי לא להיות דתי. כאילו, אני זוכר שהייתי בשבת, מקלל את השבת, וכועס, ומניח תפילים, ואומר, למה אני עושה את השטות הזו בכלל? ולא מצליח שלא. ולא מצליח שלא. זה קטע. וזה קטע, ונגיד, לא יכלתי אף פעם לעשות קעקועים. לא הצלחתי להכעיס
כי ממקום, כאילו, שאני לא מבין אפילו למה אני עושה את זה. איך אתה מסביר את זה? אני אף פעם לא הבנתי. זה פעם שאלתי את אחד הרבנים שלנו, זאת אומרת, יש לך פשוט, אתה קשור חיבור גבוה מדי, שאתה לא יכול לעשות משהו כי הוא נוגע את האמת הפנימית שלך, האמיתית. כי אתה יודע שזה נכון. ובאמת, אני זוכר בשנה הזו, קודם כל לא גייסו אותי, אז קודם כל החברים שלי התגייסו, ולאט לאט כאילו כולם, כל אחד הלך לכיוון שלו, והוא התחיל, זה בוחר איזה יחידה, וזה בוחר, ואז הם חוזרים ומדברים על תש ועל דברים, ואני בכלל לא בבית. לא חלק מהשיח. כן, אני לא חלק מהשיח, אז לאט לאט כאילו התרחקתי מכל מי שהייתי בבית ספר, ומתתי את עצמי לבד בבית, וזה באמת הייתה התחלה של התמודדות מאוד קשה. היה לי דיכאון כבד, כבד אמיתי, כאילו שלא לא עניין אותי כלום. הייתי יושב בבית, במיטה, קם, אמא שלי אחרי כמה חודשים שהכנעה אותי ללכת לטיפול פסיכולוגי, אז הלכתי, רבתי עם הפסיכולוגית, אמרתי, מה את עוזרת לי בכלל? את לא מקשיבה, את רק מקשיבה, מה אני צריך אותך? כאילו, או שתגידי מה לעשות או שלא, כאילו. ואז היא תמיד אמרה שאתה מתמודד כמו מישהו שהוא באבל, ויש לך זה, ואתה לא יודע להכיל את זה, כאילו, אתה יודעת, כמו, כי האובדן של הראייה זה כמו אובדן של מישהו. ככה היא אמרה, כאילו, שזה... זאת בעצם התקופה החשוכה של החיים שלך. כן. בוא מה, נגיד... מה הנקודות הכי קיצון שאתה זוכר בתקופה הזאת שהגעת אליה? אני מחייך, כן, שמעתי. הבנתי, עד כדי כך. טוב, תגיד מה שאתה רוצה, אתה יודע. כן, לא היה. אז בוא נגיד שבאותו תקופה בשנה ההיא, זה היה יותר כדורים של הפסיכיאטרים, שהייתי לוקח נגיד תמיד מינון כפול, כי זה מנתק אותך. כדורים כאלו שמנתקים אותך, שמחבים את המוח. והייתי אוהב את זה, כאילו, ממש לוקח את הכדורים האלה. אחר כך עברתי לקנאביס, אחר כך לדברים טיפה יותר קשים, וכאילו, ממש, זה היה הבריחה שלי. לא הייתי עושה עם זה כלום, הייתי יושב בחדר, כאילו, בקטע כזה. וזה הייתי ככה הבריחה שלי, וקורא הרבה ספרים. הרבה ספרים, כאילו, לא דווקא של דת, יותר חוכמות חיים. רגע, אבל לשנייה אחת, איפה ההורים, איפה החברים בתקופה הזאת שאתה בולע לך כדורים בכיף בחדר? לא, ההורים שלי באיזשהו מקום, היה להם מאוד מאוד כבר... קשה איתי, קשה גם עם זה, כי בסופו של דבר אני מאוד החלטי ועקשן לגבי הדברים שלי, ואתה לא יכול להזיז אותי. ואם אני החלטתי דרך, אני כאילו תמיד מגיל 7 הרגשתי שאני יותר חכם מהקדוש ברוך הוא. משהו פנימי כזה. אני חכם, אני יודע מה צריך לעשות. ככה הייתי עם עצמי, כאילו. מאוד היה קשה לי, נגיד, לקבל מישהו שיבוא ויגיד לי. וזה איך אנחנו מדבר על זה, שבגיל 22 באמת היה מישהו כזה שהשכרה הייתי מוכן כאילו להתבטל ולקבל את מה שהוא אומר. ההורים שלי כאילו לא ייחסתי, כי אמרתי להם שהם לא אשמים, כן, אבל הם טעו. נגיד, כעסתי להם, גם התחלתי להקריח באותו תקופה. ובגיל 13, תראי איזו מחשבה ילדותית, לא הסכימו לי לשים ג'ל ולא קשת, היה קטע כזה. ככה שורתי את הפאות. נכון, אני זוכרת את התקופה הנוראית הזאת, זה היה מזעזע. בדיוק. אז, וכעסתי כאילו, ואמרו לי, לא, אם תשים ג'ל, ינשור לך השיער, וזה, ובאמת לא שמתי כלום, לא נגעתי בשיער שלי, ונשר לי השיער, ואיך כעסתי. ואני זוכר שבאתי לפסיכיאטר, והוא אומר לי... לא נתנו לי לשים ג'ל! לא נתנו לי לשים ג'ל, ואמרתי לו, אני זוכר, אני אומר לו, תשמע, אין לי בעיה עם זה שאני מתעבר, אבל להקריח, כאילו. וזה ממש כאב לי, כאילו, והוא אומר לי, אתה לא נורמלי, כאילו. זה שטויות. כן, זה מציק לי, המסגרת של הפנים, אני אומר לו, הייתי ילד יפה. ככה אני אומר, והייתי כעוס על זה, הייתי בן 18 וחצי, זה שיגע אותי. למה לא הלכת ועשית 1,000 פתרונות, אם זה כל כך מפריע? לא, לא היה פתרונות כאלה טובים היום, כמו אז, זה היה לפני 12 שנה. כן. וזהו, אז כאילו, מבחינת ההורים זה המקום. החברים, אמרתי לכם, התגייסו כבר. וגם לא הייתי משתף יותר מדי בסיטואציה. כאילו, אני כלפי חוץ, אם מישהו היה מראה אותי, תמיד הייתי מחייך, ותמיד הייתי שמח. כאילו, לא הייתי עכשיו בא ומקרין עליך את העצבים שלי. בבית, כן. בבית מפוצץ את הקירות, והכי, כאילו, עצבני שקיים. אבל בחוץ, תמיד מחייך, תמיד משדר כזה, בסדר, הכל טוב. מרוקאית. כן, נו. בדיוק אני חושבת על זה, על על הילדות, שבאמת היא הייתה ילדות לא פשוטה, לא קלה, אפילו באמת קצת אלימה ממה שככה קראתי, ואיזה צלקות זה בסוף משאיר בנפש, כאילו... אני חושב שבאלת, בכללי, כאילו, באלת, אני זוכר כאילו שהיה כאילו אלימות שפעם הדור היה יותר אלים, כן? מבחוץ, לא מדבר, אני לא יודע איך זה במרכז. בפריפריה הדור הוא יותר אלים, כי גם המורים נתנו לי סתירות. כן? גם מורים בבית ספר נתנו לי סתירות, ואני זוכר, אבות של תלמידים באים ונותנים לי סתירה ליד כל הכיתה. מה? כן, בבית ספר שלי ברגיל זה היה קורה. ברגיל.
וכאילו אני חתם את זה, חושב על ההשפלה של אותו ילד מול ההורה ומול הכיתה, כאילו. וזה היה סביבה מאוד קשה, כאילו, אבל זה היה אז, כאילו, של פעם, אני יודע. שלא כזה של פעם, נשמע, כאילו, אתה יושב פה בן אדם בן 80. לא, אבל אילת זה כאילו, בוא נגיד ששנת 2010 זה 2000, הבנת? זה ככה. בסדר, אבל עדיין לבוא להרביץ לילד וזה, מה זה, אמא שלך לא באה פרקה? מי מרוקאי בבית? שני ההורים? לא, לא. הבית ספר זה היה ככה, גם בישיבה שהייתי, אחד המדריכים נתן לי סתירה. ברגיל, כאילו, אתה מקבל את זה גם. כאילו, לא יודעתי, זה לא היה נראה לי, כאילו, משהו לא טבעי. טוב, היום אתה מבין שזה לא טבעי, נכון? היום אני מבין, אבל גם אמא שלי סיפרה לי שהיא הייתה שמה את היד ככה והם מרביצים להם סרגל, אז כאילו אני... טוב, אבל אמא שלך אני מבינה, זה באמת כבר דור יותר... אבל זה ההבדל שהדור הזה גידל אותנו, למה שהוא ידע משהו אחר, כאילו. נגיד, אנחנו כבר דור שלמדו לדבר. למדנו לדבר. כאילו, הורדנו את זה לכלים, בוא נקרא לזה ככה. פעם היה נגיד מילה אחת לשנה, היום אנחנו כבר נותנים 500 מילים לשנה, הבנת? למדנו לדבר, למדנו לפרוט את הרגשות במילים. משהו ש... אתה יודע, אם זה שהדור יורד, ברוך השם, אז כאילו באמת מגיעים למקום כזה של יותר הבנה, יותר הכלה. כן, זה כנגד זה, אבל תגיד איך באמת מהמקום הכי נמוך הצלחת לבנות את עצמך ולבנות את הביטחון, כאילו, סך כל אתה יושב, אתה לא עכשיו יושב לי פה איזה מישהו חסר ביטחון ומבוהל, ואתה יושב, אתה עם ביטחון, אתה חזק, אתה... אז כן, אז בוא נגיד לך, בשנה הראשונה, אני זוכר שבשנה הראשונה, כמו שמדבר השנה הקשה הזו, אז היא עברה יחסית מהר. טוב, כל החומר. Time flies, זה... בדיוק, של ראש, לא בדיוק בתודעה. כן, בדיוק, כל החומר. תמיד אני צחקתי, כאילו, עבר מהר השנה הזו. אז זהו, אז באותה שנה היא עברה מהר, אבל אני זוכר שכל כך הייתי כועס גם כשהיא עברה, אמרתי, אם אני לא מבריא את שנה הבאה, אני אתאבד. ככה אמרתי, ראש השנה אני נותן לך. ואני, כאילו, אני בגיל 19, זוכר שאמרתי, בגיל 20 אני אהיה בשייטת. ובגיל 20 הגיע כאן, תח, תוך שנה ככה. ומסתכלתי, אמרתי, יאללה, ניתן לך עוד שנה. ככה ממש, יאללה, גיל 21. וכשגיל 21 הגיע, בגלל שכבר עברתי המון בנפש, כי זה היה 3 שנים של דיכאון. בסופו של דבר, תמיד אומרים, יש 2 דרכים להתחבר לקדוש ברוך הוא, או בלימוד או דרך כאב. וזה היה 3 שנים של כאב. ואחרי 3 שנים, זה היה נראה לי, קודם כל זה עף מהר, ושתיים, כל כך עברתי בנפש, שאמרתי, בוא נעים 3 שנים יעברו ככה, 50 יעברו ככה. וזה לא היה ממקום חיובי, כאילו, הביטחון שלי או זה. זה היה ממקום כזה של, וואלה, אין לך מה להפסיד, הזמן עובר. עבדנו. אף אחד לא סופר אותך בדיוק. אף אחד לא אכפת לו, כאילו, ממך. ככה הרגשתי, אף אחד לא אכפת לו ממך, לא משנה מה יקרה. ופשוט תצא לעולם, וההפך, יש לך כבר יתרון עליהם. כי הם ישנים כולם, והם לא מבינים את זה, שאף אחד לא זוכר את מה שהם עושים, אז הם מוגבלים למחשבות של אחרים עליהם. הם לא מבינים את זה שאף אחד לא מעניין אותו, כי הוא רק חי בתוך עצמו. נכון. כאילו, אתה לא מעניין אף אחד, אנשים חיים בתוך עצמם, ואתה סך הכל איזה רפלקשן של צד בנפש שלהם, שככה הם רואים אותך. רגע, גם אני רוצה לעצור אותך עם הצד בנפש הזה, כי זה משהו מאוד מעניין, אבל זה ארוך. בדיוק. כן, אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, וכשנשוב הוא ימשיך את הסיפור הזה עם הנפש, ועם המראות, ועם אנשים, ואיך הוא חי באיזון הזה בין דתיים וחילונים, על החיים של... בקיצור, יש הרבה מה לדבר, תשארו איתנו. חזרתם אלינו באמת באמצע שיחה כזאת מעניינת, אז אתה אומר שבעצם באמת האנשים שאנחנו פוגשים בסביבה שלנו הם רפלקשן של חלקים בנפש שלנו? כן. ו? תורת ההתקהלות של הרב אבולעפיה. כן. אבל כן, אז באמת זה... אני הבנתי את זה. הרגשת את זה פתאום. כן, כן, הבנתי את זה מהצד, ואז אמרתי, אין בעיה, אני את החמישים שנה האלה הולך ליהנות מכל רגע נתון, כי אף אחד לא יחזיר לי את הזמן שלי, כי את 3 שנים האלה ששריתי בדיכאון, אף אחד לא יחזיר לי. ובאמת, כאילו, אמרתי, אין בה, אני יוצא לעולם, כאילו, ואף על זה. וכל מה שאומרים לי שאי אפשר, אני מוכיח להם שאפשר. כי כאילו, ב3 שנים האלה קיבלתי כוח אמונה. וזה יופי. והם המשיכו, כן, לא עבר לי הדיכאון בגיל 21, כי תמיד אומרים, זה 3 שנים שהם פשוט היו... ארקו. דיכאון של נער צעיר, שכאילו... כל ההורמונים של הגוף, כל הזה, אתה בשיא הכוח שלך, כאילו, אני בגיל 18, אני לא בגיל 35 או 40, שזה גם גיל טוב, אבל אתה עדיין לא כמו בגיל 18, כאילו, הכל אצלך קיצוני, כל דבר שאתה חושב הוא, אתה זורק אותו הכי רחוק שיש, אף אחד לא יזרוק לי מילה, אף אחד... אז באמת, 3 שנים האלה עברו, ואז כאילו אמרתי, הנה, אני יוצא לדרך. ושתי המטרות שלי, אחד, לעשות כסף, כי כל הזמן אמרו לי, כאילו,
לך תעבוד, אבא שלי כאילו יש לו קטע עובד מדינה, הוא קבאי. אז כאילו הקטע שלו זה תהיה עובד מדינה, תהיה כזה משכורת קבועה, אתה... מה אתה רציני, זה מה שאני אעשה. אני זוכר שאחת העבודות הראשונות שכאילו ניסו לתת לי היה מוקדנית בעירייה. מוקדן. כן, לענות בטלפון. לענות בטלפון. כן, זה נראה לי פחות הכיוון שלך בחיים. זהו, באתי, אני זוכר שאחרי 3 שעות ככה חשבתי עם 4 מוקדניות, וקלטתי ש... שמה שאני יודע... שעל שיחות על הלאק ג'ל. לא, איזה הלאק ג'ל, אני יודע כל מי התגרש בעירייה, כל מי זה. אמרתי, מה אני צריך את השטויות האלה? אבל באמת, תכף נמצא איך באמת לאט לאט מצאת את ה... איך אתה מוצא את השביל שלך בחיים, אבל מעניין אותי דווקא כן נשאר רגע עם העולם הדתי, כי אני מרגישה שאתה חי קצת בין כל העולמות, בין העולם הדתי והעולם החילוני, ואני תוהה איפה אתה מוצא את האיזון. בין העולם הדתי לחילוני. אני מבחינתי, כאילו, אין עולם חילוני בכלל. וכאילו, את מבינה? אין באמת סיטואציה כזו, הרי חילונות זה כאילו, תמיד היה סתם... זה חול, לחיות חול רק את החול. כן, זה סטטיסטיקה. זאת אומרת שאין שבת ואין... בדיוק, זה לא אבל משהו שהוא... נגיד, אני חושב שגם לחילונים יש שבת. הם פשוט לא מבינים אותה כמו הדתיים. שמה זאת אומרת? הרי שבת, המהות שלה היא תענוג. נכון? היא תענוג. זה המהות של שבת. אתה אמור להרגיש תענוג בנפש. כן. אז מן הסתם, בחור שבא ועשה קידוש, ואחרי 5 דקות קידוש שלו, יושב ורואה את המשחק טלוויזיה או את זה. זה העונג שלו. יש לו עונג מזה. אתה לא יכול להגיד את זה שאין לו עונג. נכון. אז העונג ברמה הזאת, זה העונג שהוא יכול לחוות. עכשיו, כשבן אדם דתי חווה שבת, אז הוא כאילו מתנתק מהכל, והוא שם את הפלאפון בצד, ומכין את עצמו כבר מ-12 בצהריים לשבת. בעזרת השם, מ-12 בצהריים, לא, בוא. מ-12 בצהריים בנפש. בנפש, בסדר, אני תמיד עולה, משתזף ב-12 בצהריים, אומר לכבוד שבת. גם משהו. באמת, ואז כאילו, הוא מגיע, אז אתה אומר שמבחינתך הכל אין כזה חול, אז אתה משלב באיזושהי תקול. כי אני, נגיד, היה מאוד קשה לי, בדיוק. למה? הרי כשגדלנו בילדות, תמיד גידלו אותנו, כאילו יש שתי רשויות. כאילו יש שתי רשויות, יש רשות הקדוש ברוך הוא, ורשות הסתרא אחרא. ואז כאילו אתה אומר, טוב, אני או שאני עובד הקדוש ברוך הוא, או שאני עובד סתרא אחרא. או עובד הקדוש ברוך הוא. בדיוק. ומה עם המלאק? יש גם המלאק, לא רק פרו. נכון. אז כאילו, איפה אני? אבל הוא הקליפה הרצינית. כן, הוא הקליפה האמיתית גם, דרך אגב, הדקה, כמו העגבניה. טוב, עכשיו אנחנו ניכנס לדיבור. כן, לא, לא, אבל בדיוק. אז כאילו, אתה באמת אומר, זה או זה, ככה גדלתי. ואז כשבאמת גיל 22, שזה בעצם מה שגרם לי לאיחוד, כאילו, בגיל 22, פתאום שהתחלתי להיכנס ללימוד החסידות וללימוד הקבלה, פתאום אמרתי שוואלה, הכל הקדוש ברוך הוא. הכל הקדוש ברוך הוא, הכל, כאילו, כל המהות, מציאות, כל הקיום היא הקדוש ברוך הוא. אז אם כל המציאות היא הקדוש ברוך הוא, אז מן הסתם כל המציאות היא גם הרצון שלו. ואם כל המציאות היא הרצון שלו, ככה אני זוכר שממש הבנתי את זה. אז הכל, לטובה. אז הכל בדיוק, כי אם תחילת הכל. הוא טוב, ואם סופו הוא טוב, אז מן הסתם שכל האמצע הוא טוב. אני מנסה להבין מה אתה רואה ולא רואה, אני לא מצליחה להבין. אתה אומר לי, אני נגיד רואה את העיניים, אבל אני לא רואה... אז מה זה? מה אתה רואה פה? אם אתה מסתכל על העיניים, מה אתה רואה פה? שחור? אז בגלל זה צריך להבין את קונספט הראייה בכלל. כי אנשים חושבים שאנחנו רואים כמו מסך טלוויזיה, כאילו. שיש מסך טלוויזיה, ואם נגיד פה אתה לא רואה, אז זה צריך שיהיה גוש שחור. כי כאילו יש... לא, זה לא שטוח, ברור. בדיוק. אז הראייה הרי בסופו של דבר זה גל. גל. גל של... שעובד מהמוח, אלא משדר מהמוח לעין. יש תדרים, והעין היא קולטת גלים. סבבה? ואז כל גל הוא משדר צבע והצורה וככה, כן הלאה. המוח הוא יוצר את האינטרפטציה. אז איך זה קורה? יש לנו קרנית, קשתית, רשתית, 3 שלבים. הרשתית זה הרשת שבעצם מקבלת את כל הנקודות אור שפוגעות בה, והיא מפרשת תמונה לקורטקס האחורי לחלק של הראש, של המוח, כאילו. ופה אנחנו רואים בכלל, אנחנו לא רואים מפה, אנחנו רואים פה. אז הבעיה שלך היא פה או פה? אז הבעיה שלי היא ברשתית, בדיוק. הבנת? אז כאילו כבר ההקרנה למוח כביכול לא מתבצעת. אבל אני עדיין לא מצליחה להבין... אז אין כלום פשוט. מה זה כלום? כלום. איך ייתכן כלום? פה יש לי משהו ופה אין לי כלום. אני לא מבינה מה זה הכלום הזה. זה שחור? לא, זה... אני לא מבינה. זה לא שחור, זהו. אני לא מצליחה להבין. זהו, זה... אפשר להבין את זה. אני יודע. אני רוצה לחשוב שאם אני אסגור חצי... לא, אני לא מצליחה להבין. לא, זה קשה, זה קשה. קשה להבין, כי אני רואה... אבל כן אי אפשר לראות את זה, נגיד, ראיתי
מסכם עכשיו, פשוט בלי השחור. תחשבי בלי השחור, כאילו. לא, לא הבנתי, אני סתם אומרת שהבנתי. כן, תחשבי פשוט בלי השחור, בסדר. יום אחד אולי אני אצליח להבין, אני אחשוב על זה, אולי אני צריכה להתבונן. אולי יתנו לך יום אחד. חס שלום, אני צריכה להתבונן בזה. לא, יתנו לך כאילו להבין את זה, אפשר להבין גם... אז זה מה שאמרתי, אני צריכה להתבונן בזה בשביל שאני אבין את זה. כן. אבל לא נשארת עם כעס לזה שאתה לא רואה? לא נשארת עם הכעסים? זה לא משהו שאתה אומר, אך, אם אני הייתי רואה, הייתי מגיע היום, הייתי אוכל את העולם. ברור, תמיד אמרתי שכאילו, הקדוש ברוך הוא לא רצה זה. אמר שאני רוצה שותף למטה, אני אתן לך את הראייה. אתה מאוד משהו. כן, תמיד צחקתי בזה. זה היה מצחיק להגיד את זה לאנשים, זה גם מעצבן אותם, כאילו. לא, זה מצחיק. כן, מה, כן, אני חושב ש... אני כן אוהב את זה, היום, בדיעבד. כן, אתה רואה כבר את המתנה של זה? אני רואה את המתנה של זה, אבל אני כן לפעמים חושב, וזה מה שהייתי אומר גם לקדוש ברוך הוא, כאילו, נתת את זה, אין בעיה, אבל שתבין שאם לא היה את זה, הייתי יכול לעזור יותר לילדים שלך. הבנת? כאילו, אולי אני עוזר להם בזה שאני ככה, בהשראה, בזה שאנשים מדברים איתי, בזה שהייתי באח הגדול, וכאילו, אולי יש... יכול להיות, טוב, יכול זה, להיות. כבר, זה כבר חשבונות שמיים, מה אנחנו יודעים. בדיוק, אבל נגיד אבל... לעצמי, ברור שיש לי כעס, כן. ברור שאני... היית מעדיף. אני מעדיף. גם הכעס הוא קורה הרבה פעמים, אם הוא קרה בזוגיות שנגמרו בגלל הראייה. בגלל זה? כן, לא... בוא לא נדבר מה... על האח הגדול באמת, אם כבר אתה הילדה. זהו, אחרי זה. האח הגדול וזוגיות, והכרת שם את מעיין, והייתם כן. במין זוגיות יציבה כמה, 3.5 שנים. כן. ואז מה, לפני חודשיים החלטתם שזה נגמר? כן. מה, זה קשור לראייה? לא. אה, אוקיי. חס וחלילה. אני באתי להגיד שזה היה בזוגיות קודמות. אה, אוקיי. כן, הזוגיות האחרונה היא לא קשורה בכלל לדבר הזה. זה לא היה... זה לא היה אישו. זה, האמת שזה כבר מגיל 25 אצלי לא היה אישו. אצלי היה את הכעס הזה שאני לא יכול לתת את המקסימום למי שאיתי בגלל הבעיית ראייה שלי. אצלי היה את זה, כאילו זה היה הכעס שלי, וזה כעס שליווה אותי הרבה, שאני לא יכול להיות הכי אני. הבנתי שאני גם יכול לפעמים להתפרש כעול על מישהו, כי הוא צריך להיות אחראי עליי. כי אם הוא הולך איתי ברחוב, אז הוא צריך להסתכל אחורה, שאני לא נתקע. אם הוא הולך עכשיו, הוא צריך לזכור שאנחנו נכנסנו למקום חשוך, ופתאום אני לא רואה, אז צריך לכוון אותי. אז כאילו, זה הדברים שהם מכיסים אותי, כי אני כאילו תלותי. אני לא לבד, אני... זה מאוד קשה לך, התלותיות הזאת. בדר, אז מה זה קשה? זה קשה לכל בן אדם, אני מניח. לא, יש אנשים שזה יותר. לא, יש אנשים שהם יותר רוצים את העצמאות שלהם וזה, וזה יותר קשה להם. יש אנשים שהם כאילו יותר ב-let go כזה. כן, את חושבת? בטוחה. תלוי כמה אתה קונטרול פריק. אבל זה כבר לא קשור בקונטרול פריק. להיות אותי זה לא נעים. זה משפיל. את עכשיו צריכה שיקחו אותך לשירותים בכל מסעדה שתי. לא, בטח שלא, זה לא נעים, בוודאי, אבל אני חושבת שיש כאלה שיקבלו את זה יותר קשה, ויש כאלה שיקבלו את זה פחות קשה. נכון, אולי במבנה הנפשי שלהם, את צודקת, במבנה הנפש שלהם. אז אני, אצלי אין, אני... אז רגע, אז איך זה עכשיו שאתה ברווקות שלך? היום כאילו מה? ברווקות שלי, מה זה קשור? לא, איך אתה חי? איך אני חי כאילו? איך אתה מסתדר, כן. רגיל, כמו שהייתי לפני, כאילו, 4 שנים, 5 שנים. אני יודע לחיות לבד, תמיד הייתי עצמאי, גרתי גם לפני האח הגדול 3-4 חודשים במקסיקו, ו3 חודשים בארצות הברית, וגם שם לא הייתי כל היום עם אנשים. הייתי לבד, הייתי זה... הרי בסופו של דבר... מתרגלים. העולם הוא אותו דבר, אני מדבר על זה בהרצאות שלי. אתה תכנס לבית, תמיד יהיה סלון, מטבח, שירותים, חדרים. אתה לא תכנס לבית ופתאום לא יהיה שירותים ולא יהיה מטבח. יש לך זיכרון מאוד טוב. יש לי זיכרון מדהים. יפה. באמת. אני גם אלה שאומרים, יש לי זיכרון מדהים. לא, אני יכולה להבין גם למה, זה החושים שמתחדדים. כן, אבל אני אצלי עשיתי עוד משהו, קראתי הרבה ספרים שהייתי צעיר על הזיכרון של ערן כץ. והוא מסביר שם כאילו את כל העניין של זיכרון, שאנשים הרי הם אומרים לעצמם, יש לי זיכרון גרוע, אני לא זוכר אף פעם. וזה עכשיו השכל, המוח שלנו, הוא מאמין. נכון. אז אתה מדבר איתו, אז הוא אומר, אני אין לי זיכרון, אז הוא באמת לא מפעיל את החוש הזה. עכשיו, אני הולכת לנסות את זה, למה יש לי זיכרון נוראי, אבל... הנה, את רואה? לא, יש לי באמת זיכרון נוראי, אבל אני גם יודעת למה. זה משהו, אתה יודע, מלידות, וזה משהו ש... זה הסיפור שאת ספרת לעצמך. כן, ברור, הכל זה סיפור, נשמה. נו. הכל זה סיפור. אז עכשיו אתה לבד... כן. אני אעבוד על זה. אז עכשיו אתה לבד, רווק. מחפש זוגיות, לא מחפש זוגיות, אתה יותר בלבד שלך עכשיו, רוצה זוגיות, מה? לא, אני לא מתרגל, לא חושב על זה אפילו. קודם כל אני חושב איזה תארי, אני... עוד
מתאבל על הפרידה? לא, אני לא מתאבל על כלום. אני לא מתאבל בכללי, כאילו, אין לך... למה? לא, אוקיי, לא מילה טובה. אתה עוד עצוב? אוקיי, אתה עוד עצוב על הפרידה? אתה חי עוד את העצב? לא, אני לא חי שום עצב. אני במקום שהוא... כן, אני שונא את זה. אני כאילו, אני שליליות גם, אני יש אצלי קטע, אם מישהו... כי הלכת קיצון. בדיוק. היית בדיכאון, אמרת, זהו, אני כבר לא יש. אין, אל תדבר איתי על עצבות. אל תדבר איתי על כבדות גם, נושאים כבדים, כאילו. אל תדבר איתי, כי זה לא רלוונטי. אנחנו חישגש ונעופה, כאילו, תחרר, אחי. לגמרי. זה בדיוק זה, אז כאילו, אין אצלי עצבות, אין אצלי זה... אתה כל זה הומור, לוקח את הכל בהומור, אתה חושב שזה סוג של מגננה שיצרת לעצמך? לא, אני חושב שזה התפיסת חיים הנכונה, שהגעתי אליה אחרי 5-6 שנים של לימודים. ואתה יודעת, שאתה לומד, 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 ואז אני אומר לך, עזוב, בסוף זה רק שמחה במעונו. אין שם כלום. כאילו, מה אתה רוצה? אתה שמח? כן. היום אתה יכול להגיד, אתה שמח? היום אני אגיד שמח, כן. אפילו שאתם אחרי זוגיות, אפילו שאני אחרי זוגיות, אפילו שאני מתעבר, אפילו... גם לאנשים יש נטייה כאילו לרחם עליי. כאילו אני מסכן, כאילו אני זה... וככה, והוא הפסיד, וגם עכשיו היה לי הפסדים של 500,000 שקל בקורונה. בקורונה. אז כאילו גם כלכלית נפלתי, אז וואי, מה נעשה איתו? והבנת, כאילו כולם... מי אני? כאילו, אתם מצחיקים אותי, כאילו, אני נהנה מכל רגע מהחיים שלי. כל רגע הוא פשוט בידורי בעיניי. כי באמת, באמת, אני נגיד מרגיש היום, כן? והרגשתי את זה בדיוק בגיל 30. הרגילו לי את זה בגיל 17.5. ותמיד, כשהייתי מדבר, היה לי, יש לי רב ממאה שערים, שהוא אחד החסידים של ברסלב. והוא מגיל 13 מלווה אותי. ושגילו לי את הבעיה בגיל 18, הוא תמיד היה מדבר איתי על יוסף הצדיק. כאילו, מדבר. שיוסף הגיע למצרים וזרקו אותו לבור, ותמיד אמרתי שמצרים זה מצרים. מצרים. והמצרים שזה הראייה שלי היא מצירה. יפה. ואז... בקיצור, יושב פה יוסף, ניצוץ של יוסף. יוסף דוד, כן. יוסף דוד, יש עוד מישהו שאתה רוצה להגיד שזה... משה רבנו גם. משה רבנו, יאללה, קדימה, אבל יש את זה בכל נפש יהודית. בכל נפש יש את הממדים שלהם. נכון. וזה נכון, ואני כאילו מרגיש שיותר מחובר. אבל מה שבאתי להגיד הוא שמה הם קיבלו בעשר השנים האלה שהם היו שם? הרי הם לא למדו תורה, לא בבור ולא בכלא. מה הם קיבלו? כאילו, הרי יש עניין, כאילו. הם קיבלו כוח אמונה. הם קיבלו את כוח האמונה בקדוש ברוך הוא שהוא המציאות הבלעדית. וזה הדבר שאני הרגשתי שאני קיבלתי בכל ה-12 שנה שאני לא רואה. שקיבלתי את הכוח להבין שהקדוש ברוך הוא המציאות הבלעדית. המציאות הבלעדית, לא מנהל את הכל, גם המציאות הבלעדית. שולחה, אמונה גבוהה מאוד. בדיוק, ואז מה שקורה הוא, הרי עכשיו אני אקרא פסוק ומישהו אחר... אני חייבת לסיים, כן? אני אקרא פסוק ומישהו אחר יקרא פסוק. נבין אותו אחרת. לא נבין אותו אחרת, נאמין בו אחרת. נכון, גם. כן, עכשיו את יכולה להמשיך לנושא הבא שהיא רצתה. אין, זהו, אנחנו הסתיימנו, סיימנו את הרעיון? כן, זה... עבר חצי שעה? עברה יותר מחצי שעה. אמרתי לך, מורן, 3 שאלות. תודה רבה רבה. תודה שבאת לתוכנית, ונהניתי מאוד לדבר איתך, שיהיה בהצלחה. תודה רבה. עם כל המשך הדרך. תודה רבה שצפיתם בנו, ואנחנו נתראה פה גם מחר, ב-10:30, שיהיה לכם לילה טוב.